זוכר פעם ראשונה שראיתי את הגג הזה. כל מה שאתם רואים פה היה זבל אטומי, רדיואקטיבי, של בניין, בטון, ובעצם זה הסיפור של מה שקרה פה לטעמים, ממה שאני ראיתי מאז שאופיר פה באזור, הוא פשוט הולך ומנקה מקומות. עכשיו, לנקות מקומות זה לא רק לפנות את הזבל, זה אומר גם להפריח חיים. וזה מה שאנחנו עושים, מפריחים חיים. אנחנו מגדלים אוכל. זה לא גינת נוי. יש לנו פה בזיליקום, יש לנו עלי סלק ועלי מנגולד, שאכלנו כל הקיץ, אכלנו עגבניות. הנה, כתבתי. בבקשה. בסופו של דבר זה החזון, שכל הגגות בכל הערים, בכל העולם, יגדלו אוכל. זה דבר מאוד כלכלי, מה שאני אומר עכשיו. בעצם אנחנו חלק מתנועה, לא שאנחנו תאמנו את זה, זה בא פשוט מהרצון של הרבה מאוד אנשים שהתעוררו. זה משהו שאפשר לראות עכשיו בהרבה מאוד ערים, בעיקר בניו יורק, בלונדון, בברלין, ובערים דווקא הכי מפותחות. אין צורך להרוס את העיר כדי להגיע למצב של קיימות. ההפך, אני בעד להפוך את המרחב העירוני למרחב שיש בו שפע של חיים. אני רואה את כל האזורים האלה, איפה שפוגעת שמש אפשר לגדל אוכל.